please everybody stand up. היי כולם, אז לי קוראים אביב בן יוסף, באתי לדבר קצת היום על טסטים ברובי ולמה זה כזה מגניב לעשות טסטים ברובי. קצת לפני זה אני רוצה לתשאל אתכם, כמה אנשים פה כותבים טסטים ביומיום שלהם? איזה גברים וגברות, ליגה, כמה אנשים עושים TDD? לא TDD של אבי, TDD, Test Driven Development. נייס. אוקיי. כיף לי לראות שיש לי עם מי לדבר, אז בואו נרביץ. כשאני התחלתי להתעסק עם רובי לפני בערך 3 שנים, אחד הדברים שהכי הדהימו אותי זה שאין קהילה, בחיים לא ראיתי קהילה כל כך מאוהבת בטסטים. הדהים אותי שהרמתי טוטוריאלים וספרים, ותוך כדי שמלמדים אותי משהו חדש, מראים לי איך לבדוק את זה. יש טסטים, וזו הקהילה עם הכלי טסטים הכי טובים, ספציפית ארספק שאני הולך לחפור עליה הרבה בקרוב, וזה היה לי ממש כיף. בתור מישהו שעשה TDD בג'אווה סי, פייתון, ג'אווה סקריפ, אין ספק שרובי זה השפה הכי מתקדמת בעולם הזה, ואני חושב שזה טעות של כל אחד ואחד כאן לא לנצל את זה כראוי. ואני מקווה שעד סוף ההרצאה, כל אחד מכם ילמד לפחות דבר אחד חדש שלא הכרתם בארספק, איך לכתוב טסטים קצת יותר טובים. אם לא, בירה אחר כך על גיטאב. מגניב? סבבה. אז מה שקורה בדרך כלל, בסביבת הרובי, אני יודע שאני החמישי עם השקף הזה היום, סלחו לי, מה שקורה בסביבת רובי באופן מאוד מאוד שונה מבדרך כלל, ושאני מאוד אוהב לראות, זה שאנשים מתחילים פרויקטים, ותוך כדי שאנחנו מפמפמים קוד, כי זו הסיבה שאנחנו משתמשים ברובי וברלס, כי אנחנו רוצים לפמפם קוד, אנחנו גם מפמפמים טסטים, שזה unheard of, וזה ממש ממש כיף לראות את זה. הבעיה היא שטסטינג, כמו כל סקיל אחר שיש למתכנת, זה משהו שאנחנו צריכים לרכוש, זה משהו שאנחנו צריכים ללמוד, ועד שאנחנו עושים את זה, למעשה אנחנו כותבים שיט. אני לא יודע לכמה מכם יצא לקבל את לפתוח קובץ ספק, ומה שאתם רואים שם זה ספק אחרי ספק אחרי ספק, כל ספק מתחיל ב-28 שורות סטאפ, 80 מוקים, עושים מונקי פאצ'ינג לסטרינג, ויש כל מיני דברים עם ספגטי באוויר, זה פשוט נורא. אני בטוח שלכל אחד מכם יצא לראות את זה, אני עוד יותר בטוח שכל אחד מכם שכתב טסט, כנראה כתב כזה קוד. ומה שאני מקווה זה קצת לעזור לכם למצוא דרכים, לכתוב טסטים שהם יותר רובסט, שיותר קל לשנות אותם. המטרה שאנחנו כותבים טסטים הרי בסופו של דבר זה כי אנחנו רוצים שזה יעזור לנו לפתח יותר מהר. וברגע שטסטים הופכים ממשהו שמאפשר לי לתכנת יותר מהר למשהו שבעצם מעט אותי, משהו שהוא בעצם עבודה נוספת בשבילי, שאני צריך לעבוד קשה ולתחזק את זה ולהוסיף דברים, זה המוזר, אז ברגע שזה נהיה כזה דבר, אנחנו נדפקנו. והחוכמה היא ללמוד וכמה שיותר מהר איך לנצל את זה כמו שצריך, ואני הולך להתחיל להיכנס די מהר לטריקים, אז זה ממש, ממש hands-on, אני הולך להראות מלא דוגמאות קוד, תשתדלו לעקוב, אני מבטיח לכם שיהיה שווה את זה. הדרך שאני החלטתי לתעל את הידע הזה אליכם, זה באמצעות צ'נלינג של קנט בק, מעין פרוגרמינג סופר הירו כזה, למי שלא מכיר, כמה אנשים שמעו על קנט בק, סתם כדי להרגיש? אוקיי, סבבה. קנט בק הוא בן אדם שלבד השפיע ב-15 שנים האחרונות שלנו על עולם התוכנה בצורה לא נורמלית, שלא תאמן. בין הדברים שהוא עשה, הוא המציא את אקסטרים פרוגרמינג, הוא מהמקימים של כל ה-Agile Manifesto, הוא המציא וליטרלי כתב את הספר על TDD, הוא כתב את J-Unit שממנה בסופו של דבר קיבלנו את ה-Awesome שהוא RSpec, ועוד מלא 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 דברים. וספציפית היום אני מתכוון קצת לעזור לנו ללמוד לכתוב טסטים יותר טובים, באמצעות איזה פוסט שהוא עשה ב-Usenet Group, מתישהו בשנת 96, סתם כתשובה למישהו, שבה הוא תיאר את 4 החוקים לדיזיין פשוט. כשהכוונה פה היא לאיך אני יכול לכתוב קוד שהוא טוב. להגדיר מהו קוד טוב, ספציפית נסתכל על זה קצת מזוויות של טסטים. אני הולך לעבור עליהם תוך כדי הרצאה, אני לא נוגע באחרון, אם מישהו ממש מתעניין, אתם יכולים לגגל אותו בבית.
הכלל הראשון, passes its test. שימו לב, הכללים כולם הולכים להישמע לכם סופר טריוויאליים, ואני חושב שזה חלק מהיופי בהם. מה זה אומר שהטסטים שלו עוברים? קנט בא ואומר, הדבר הכי חשוב בקוד, first of all, זה חייב לעבוד. לא אכפת לי כמה הדיזיין שלך מטורף, לא אכפת לי אם עשית ריפקטורינג לאיזה 80 קלאסים יפים, כל זה לא משנה אם הקוד לא עובד. קוד שלא עובד, אפשר פשוט לזרוק. בגלל זה הדבר הראשון, הדבר הכי חשוב, הדבר הכי קריטי. כי אנחנו מדברים על דיזיין, זה עדיין הדבר הכי קריטי. אבל יש פה הרמומיות מסוימת של קנט. הוא הכניס לכלל הזה גם בעצם את האמירה האבסולוטית שאין דבר כזה שאני יודע שהקוד שלי עובד כי הרצתי אותו, כתבתי איזה מיין וראיתי בקונסול שהוא עובד. אין QA עשו שטויות, זה אך ורק הטסטים שלי רצו, עובדים, אני יודע שזה עובד. אוקיי, אז אלה שני האספקטים שיש בכלל הראשון, ובואו ניכנס קצת, אני חייתי דווקא לדבר קצת על מתי שטסטים לא עוברים. הטריק הראשון שאני בטוח שכולכם מכירים, אם יש לי ספק בארספק שאני לא רוצה להריץ, שנייה אחת לעשות לו איגנור, אפשר פשוט להוסיף X קטן בהתחלה של ה-IT, והוא איגנור. כמה אנשים הכירו את זה כבר? נייס. אתם לא יודעים כלום. אז מה שקורה, זה טריק ראשון ונחמד ומהיר. עכשיו, השאלה היא מה קורה אם אני רוצה עכשיו להריץ אקזמפל יחיד בקובץ. אני עכשיו באיזה סשן דיבוג, ואני רוצה להריץ רק את הראשון. אני לא רוצה להריץ את השני, ובואו נניח שיש לי גם עוד איזה 30 בקובץ. מה אני אמור לעשות? שאלתי כמה אנשים, התשובה הראשונה שקיבלתי זה, אני פשוט, יש לי איזה מקרו בווים שלי, או אני עושה איזה search and replace, ואני שם X'ים ליד כולם. רואים את האדום? כן? אני יודע שאני מציק. אז אני שם X'ים על הכל אוטומטית, ואז אני מריץ רק את מה שאני רוצה. מה שיש לי להגיד על זה, זה not good enough. מה אנחנו עושים? איך אפשר לעשות את זה יותר טוב? למי שלא מכיר, יש לארספק את היכולת המגניבה הזאת של לספק לכל אקזמפל אחרי ה-IT עוד הש של פלגים, שמאפשר לנו לתת כל מיני טגים לכל ספק. ספציפית פה הוספנו את הפלג, את הטג של פוקוס, ואז אנחנו יכולים להריץ את הספק הזה באמצעות ארספק מינוס T פוקוס, וארספק יריץ אך ורק את הספקים האלה. מסתבר שהחבר'ה של ארספק, שיש לנו הרבה מה ללמוד מהם מבחינת simple design ודיזיין טוב, החליטו to go one step further ולתת לנו את focused. focused זה לגמרי syntactic sugar שכל המטרה שלו זה לאפשר לנו להגיד בדיוק את מה שעשינו פה בשקף הקודם, רק בצורה הרבה יותר שמבטאת את האינטנט שלנו. אני אכנס לזה עוד שנייה. אז זה כבר למדתם טריק ראשון. עוד יכולת מגניבה של ארספק זה מה קורה כשאני מחליט שאני לא רוצה כרגע שהספק הזה יעבור למשך זמן שיותר גדול מ-5 דקות. אני בטוח שרובכם הגדול מכירים את הפנדינג בלוק. אני יכול פשוט לעטוף את הקוד הבעייתי. אני יכול פשוט לעטוף את הקוד הבעייתי בספק בפנדינג, ואז ארספק פשוט יתעלם מהקוד הזה. מה שקורה למעשה זה שארספק לא מתעלמת מזה לגמרי. קורה פה משהו מאוד מאוד מגניב. ארספק בזמן ריצת הטסטים מריצה את הקוד בתוך הבלוק, ואם הקוד הזה באמת נכשל, אם אף איזה assertion error, ארספק תגיד, אוקיי, סבבה, זה באמת pending. אבל אם הקוד הזה משום מה עובר, אם הוא לא נכשל, ארספק תכשיל לי את הטסט. למה? כדי להגיד לי, היי בן אדם, כנראה שמשהו פה לא בסדר, you're doing it wrong. אתה ציפית שזה לא יעבור וזה עובר, תסתכל על זה שוב. זו הדוגמה הראשונה לאחלה כסתח מצד ארספק, אני אחזור על המוטיב הזה עוד כמה פעמים. סבא? Rule number two, revealing intent. מה הכוונה בזה? Intent אצל מתכנתים, שוב, הכל נשמע טריוויאלי בהתחלה, הכוונה אצל מתכנתים זה לכתוב קוד לבני אדם ולא לקומפיילרים. ספציפית אני בתור סוציומט, קצת פחות אכפת לי מאנשים אחרים איתי בצוות, יותר אכפת לי מלכתוב קוד שאביב יבין בעוד שבוע, כי אני לא זוכר כלום. אני לא זוכר כלום. ברמה הכי נוראה שאני יכול לפתוח קובץ יומיים אחרי ופשוט לא להבין למה עשיתי דברים. ואם הקוד שלי לא מבטא את מה שאני בעצם חשבתי באותו רגע, כנראה שאין לי שום סיכוי להבין את זה. דוגמה מחיי היומיום שלי, בואו נגיד, לאחרונה יצא לי לכתוב if שנראה כמו אם היוזר הוא logged in וזה לא יוזר משלם, ועוד לא נגמר לו תקופת הטרייל פיריוד, ודה דה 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 דה, עוד כל מיני דברים כאלה. כשלמעשה מה שלי היה בראש, זה האם זה פרימיום יוזר.
זה מה שאני חשבתי. אם הייתי משאיר את הקוד ברמה הזאת של ה-50 בוליאנים האלה, עשיתי בדיוק את מה שצריך כדי שרובי תבין מה אני רוצה ותריץ את מה שאני רוצה, אבל לא השארתי את זה ברמה שאני למחרת אבין מה רציתי שיקרה שם. כמה דוגמאות. אני הולך לרכב על החבר'ה של R-Spec, כי הם מאוד מאוד אדירים. שימו לב לכמה דוגמאות שהם אפשרו לנו להגיד מה האינטנט שלנו. דוגמה ראשונה, אני לא יודע כמה מכם מכירים, לדיסקרייב יש אליאס, ממש אליאס, זה בדיוק אותו דבר, שקוראים לו קונטקסט. למה? כדי שאנחנו נוכל במקרים שבהם להשתמש במילה דיסקרייב לא מתאים למה שאנחנו רוצים לעשות כרגע, נוכל להגיד זה קונטקסט. לדוגמה, אני בטוח שחלקכם מכירים את זה, יש לי עכשיו קובץ מאוד מאוד גדול, ואני רוצה פשוט לחלק אותו לבלוקים הגיוניים, לקרוא לזה דיסקרייב בפנים, הרגיש להם קצת מוזר, זה לא הרגיש להם שזה בדיוק הכוונה שהם רוצים לתת, ובגלל זה הם נתנו לנו את האליאס הזה. עוד דוגמה, זה שאית החמוד שלנו, הוא בעל עוד שני אליאסים, שוב שעושים בדיוק אותו דבר, שקוראים להם specify ו-example. למה? כדי ששוב, אם המשפט שאני כותב באית, הוא לא משפט אנגלית כזה, אלא אני כותב פה מין אינווריאנט של התוכנית שלי, או אני ממש נותן איזה דוגמה בקוד של 2 שווה שווה 2, או לא יודע מה, שוב, אני יכול להשתמש במילה יותר מתאימה מאית. ודוגמה אחרונה לאוסומנס הזה, זה שדאבל, סטאב ומוק הם כולם אליאסים שעושים בדיוק אותו דבר. כל דבר שאני עושה עם מוק ב-R-Spec, אני יכול לעשות עם סטאב, כי זה למעשה אותו דבר. אבל R-Spec יודעים שלפעמים אני בתור מתכנת רוצה לעשות מוק. אני רוצה לעשות קלאס שיבוצעו עליו פעולות, ואז בסופו של דבר, יבוצעו עליו פעולות, ובסופו של דבר אני אבדוק שבאמת הדברים האלה בוצעו כמו שרציתי. ולפעמים אני מייצר סטאב מחשיבה של לא אכפת לי מהקלאס הזה, לא אכפת לי מה עושים עליו, אבל אני רוצה שכשעושים את זה, זה יעבוד. R-Spec הלכו לקראתנו ואפשרו לנו להגיד את זה. עכשיו, זה, אני בטוח שזה נראה לכם מאוד מאוד מיינושיה, זה נראה לכם מאוד פרטים קטנים כאלה, אבל אני גיליתי עם הזמן שטסטים טובים וקוד טוב מתחילים מתשומת לב לפרטים הכי הכי קטנים. שזה, לא יודע, זה הסיבה שאנחנו אוהבים מוצרים של אפל, וזה הסיבה שתקנו משקפיים כאלה ולא אחרות, כי אכפת לנו מהפרטים הקטנים, וזה ש-R-Spec מאפשרים לנו להתחיל מכאן, זה בדיוק הכוח, ולא לנצל את זה שוב, זה פשוט להיות מטומטמים. עוד דוגמאות זה מאצ'רים. אני בטוח שכולכם מכירים מאצ'רים, כנראה שהתחלתם להשתמש ב-R-Spec, הדבר שהכי הדהים אתכם זה שאני יכול לעשות נקודה שוד על הכל, זה הדבר הכי מטורף בעולם, אני אוהב רובי. אבל הנקודה האמיתית היא לדעת להשתמש במאצ'רים הנכונים, כי הם נותנים לנו כמה וכמה יתרונות. הראשון זה שהמאצ'ר הנכון נותן לנו את האינטנט שאנחנו מתכוונים אליו. השני זה שהמאצ'ר הנכון, בתקווה, כשהטסטים שלנו לא עוברים, יגיד לנו יותר טוב למה. והנקודה השלישית היא שזה גם לפעמים יקסטח אותנו, שאני ממש אוהב את זה. נחפור קצת בדוגמאות. זה קוד שאני בטוח שכולכם הייתם כותבים בערך ככה. אני עכשיו מבצע פעולה שמשנה את העולם בצורה מסוימת, ואני רוצה לוודא שזה באמת ישתנה. אני עושה increment לאיזה count, ובודק שזה עכשיו 1. שימו לב ל-error message המאוד כיפי הזה של expected one got zero. זה כנראה נראה לכם good enough, אבל אצלי זה לא, כי R-Spec מאפשרים לי להגיד בדיוק מה שאני התכוונתי אליו. הם מאפשרים לי להגיד שאני מצפה שהפעולה increment תגדיל את count מ-0 ל-1. יש פה למעשה כמה דברים. קודם כל, שימו לב ל-error message היותר טוב הזה, שממש יש פה משפט שאומר מה שרציתי. שימו לב שזה אומר בדיוק מה אני ציפיתי. זה לא שהאינקרמנט איכשהו יכול להגדיל ב-30, הוא לא יכול לעשות כמה דברים מוזרים, אני בדיוק מצפה שזה יזוז מ-0 ל-1, וכסתך, נהדר, ש-R-Spec יגידו לי, אם משום מה, זה לא היה 0 כשהטסט התחיל. אם יש לי איזה באג דפוק ואני מתחיל מ-1 או משהו כזה, R-Spec תגיד לי, זה לא התחיל ב-0, you're doing it wrong. עוד דוגמה, שוב קוד שאני בטוח שכולכם כותבים ככה ביום יום, אני רוצה לבדוק בתוך קולקשן מסוים כמה איברים יש בו. User card size should equal 2. שוב error message נהדר של expected 2 got 0. R-Spec נותנים לנו את היכולת להשתמש ב-have matcher, שזה לגמרי עוד קטע של להשתמש במג'יק יפה כזה של רובי. אני פשוט יכול להגיד have 2 items. לקבל error message יפהפה שאומר בדיוק מה שאני רוצה, ו
האייטמס הזה, אני לא יודע כמה מכם קלטו את זה, הוא לא משהו שבעצם חייב להיות לי קיים בקוד. זה לגמרי סינטקטיק שוגר, זה יכול להיות 2 items, 2 orders, 2 thingy mababs, לא משנה מה אני אכתוב, ארספקט יזרום, כדי לאפשר לי to express my intent, לכתוב מה אני מצפה שיהיה בקארט הזה, גם אם אין לי את זה ממש בקוד שלי. Next, פרדיקטים. אני בטוח שכולכם ביום שגיליתם שאפשר לכתוב ברובי פונקציות שמסתיימות בסימן שאלה, התחלתם לעוף על עצמכם, נכון? זה הדבר הכי מטורף בעולם, אין מצב שאני יכול לעשות את זה בג'אווה או משהו כזה. וברגע שעושים כזה דבר ומנצלים את זה כראוי, זה מרגיש קצת ניצול לרעה כשרואים משפט כזה מבאס. אני רואה, active should be true. כשלמעשה, וסליחה, יש פה גם את ה-error message הכי הכי מיותר בעולם, expected false to be true, שזה משהו שאני התרגלתי אליו בכל שפה אחרת. התרגלתי לזה שזה ה-error message שאני מקבל בדיפולט, ברובי זה פשוט נראה לי מעליב. כי מה זה אומר לי, expected false to be true? זה אומר לי, טסט נכשל, אפשר לשים פה x1 אדום, וזה היה מספק לי בדיוק את אותה כמות המידע. שזה פשוט מעצבן. שוב, אפשר לעשות שימוש בקצת רובי מג'יק מגניב לחלוטין, ולהגיד, should be active. לגמרי קטע של intent, זה בדיוק מה שאני כנראה חשבתי לעצמי. שוב הקטע שלא לכתוב קוד לקומפיילר אלא למתכנתים, כנראה שאני רציתי להגיד should be active. כנראה שזה מה שאני חשבתי. ארספק מאפשרים לנו לעשות את זה. יש פה magic מגניב שקורה, כשאתם כותבים be underscore משהו, ארספק יקראו לה משהו עם סימן שאלה. ואנחנו מקבלים error message שלפחות, תודה לאל, מופיע בו השם של הפונקציה שקראנו לה. אני יודע בדיוק מה נכשל, אני לא צריך ללכת ולהתחיל לחפור באיזה stack trace וכו' כדי להבין מה הבעיה. באופן מאוד מאוד דומה, עוד קצת syntactic sugar, יש פה has orders, במקום לעשות has orders should be true, ולקבל את אותו expected false to be true, RSpec מאפשרים לנו להגיד should have orders, ושוב הם יעשו את הקסם הזה של לפרסר את השם ולקרוא לדבר הנכון. מגניב. Rule number three. אני בטוח שכולם פה שמעו על dry. מי פה שמע על dry? מגניב. אוקיי, אז דריי מקבל את בובספוג הכועס, כי דריי זה אצלי אחד מהחוקים הכי הכי חשובים. דריי זה משהו לחיות לפיו. אשתי קצת מתעצבנת שאני חי לפי דריי גם בבית, אבל באופן כללי, אני חושב שזה צריך להיות, זה עיקרון מספיק חזק כדי להכיל בכל דבר בעולם. דריי, רוב המתכנתים ששומעים דריי, אומרים, דריי אומר, כן, אני יודע, אני לא עושה copy-paste. זה לא דריי. הכוח האמיתי של דריי, מה שדריי רוצה להגיד לנו, זה שים כל פיסת ידע במקום אחד ויחיד. אל תפזר את זה. למה? בצורה, באופן הכי הכי בנאלי, זה שאני אוכל לעשות את השינוי הזה במקום אחד, אבל זה מאפשר לי לעשות עוד ועוד דברים, שאנחנו נראה עכשיו. מאצ'רים נכונים ב-RSpec, אנחנו רואים עכשיו מלא מאצ'רים מגניבים, הבעיה שלפעמים זה פשוט לא מספיק. דוגמה כזאת, זו דוגמה מקוד אמיתי שפשוט קצת ניקיתי אותו כדי שזה ייכנס לי על שקף. אני רוצה לוודא שקוראים לו קומנטור עם קומנט אנונימי. ככה רציתי. בדיפולט, מה שנראה לי הכי הגיוני בהתחלה זה פשוט לייצר את הקומנט שאני מצפה לקבל, אני מעביר לו אנונימוס true, ובגלל שזה קומנט אני צריך גם להגיד לו מי היוזר, ובפועל בינינו אתם יודעים שכנראה היו פה עוד 30 דברים כמו מתי זה נוצר, האם זה בפייסבוק גם, האם זה ריפליי, ואם זה ריפליי לאיזה קומנט, וכו' וכו' וכו'. ורק אחרי שיצרתי את האובייקט המסובך הזה, הצלחתי אשכרה לעשות את השוד רסיב שרציתי לעשות מלכתחילה. יש פה כמה בעיות. קודם כל, כמו שאתם יכולים לראות, אני נותן פה את יוזר, וכמו שאמרתי במערכת האמיתית, כנראה אני אתן עוד דברים, אלה לא דברים מעניינים, זה לא קשור לטסט. כשאני כתבתי את הטסט, אני חשבתי בראש anonymous comment, לא חשבתי על האם היוזר צריך להיות dude, או שהיוזר צריך להיות משהו אחר, זה סתם לכלוך ורעש. זה אומר שכשאני אקרא את הטסט, אני חייב לחשוב על זה ולשאול את עצמי, האם היוזר נעים הזה משנה. עוד משהו נורא, זה ה-error message הזה, שאני לא יודע אם אתם מצליחים לקרוא, מה שחשוב זה שתבינו שיש פה פשוט גוש טקסט מעצבן, שלא אומר לי כלום, אני חייב לפרסר בעיניים, להשוות בין הדברים ולהגיד, אוקיי, האנונימוס שונה בין שניהם, זו הבעיה. צעד אחד לכיוון הטוב יותר, זה ש-RSpec מאפשרת לנו לתת ב-should receive block.
שמבצע את את הוולידציה בעצמו. ואז שימו לב, אני לא צריך יותר ליצור את הקומנט, שזה כבר הרבה יותר טוב, אבל זה עדיין לא יהיה דרי לגמרי, כי כל פעם שאני ארצה לעשות טסט שנוגע בקומנטים אנונימיים, אני חייב לעשות את זה, שזה, כשזה פשוט לבדוק איזה בוליאן, זה כנראה סבבה, כשזה לעשות דברים קצת יותר מורכבים, זה יהיה שכפול של לוגיקה בכל וכל מקום. לכן, RSpec מאפשרת לנו לכתוב מה שנקרא custom matcher, שפשוט נראה פחות או יותר בדיוק כמו מה שיש פה, רק שאפשר לעטוף אותו עם שם בצד ולעשות לו reuse בכל מקום. ושימו לב שסוף סוף הגענו למה שאני חשבתי עליו בהתחלה. אני ממש כתב עכשיו, commenter should receive add with anonymous comment. הקוד לא מכיל שום פיסת מידע שאני לא רוצה להכיל. אין פה הכרה של איך אני מגדיר שקומנט הוא אנונימי ביותר ממקום אחד, שזה dry. ויש לנו error message הרבה הרבה יותר טוב. זה עדיין גוש טקסט, אבל אם אתם מצליחים לראות, כתוב expected anonymous comment. כבר ברגע שאני רואה את זה, לא חשוב לי מה יש בגאט. אני יודע שציפיתי לקומנט אנונימי וזה לא מה שקיבלתי. סבבה, אני יודע בדיוק מה הבעיה. אוקיי? ולדוגמה הבאה של dry ב-RSpec, יש קונטקסטים. אני בטוח שכולכם ראיתם כאלה דברים. יש לנו קלאס עם כל מיני ספקים. באופן טבעי זה בדרך כלל מתחלק לשני סוגים שונים. יש לנו, פה בכוונה עשיתי את זה, השניים הראשונים, השניים האחרונים, כשהיוזר לוגדין וכשאין יוזר לוגדין. מה שיש פה למעשה, דיברתי על dry שהוא לא טריוויאלי כמו copy-paste, יש לנו פה חוסר dry כבר בשמות, הסטרינגים האלה מכילים את המידע הזה שוב, ובפועל מה שלמעשה קורה, זה כנראה שיש לנו סטאפ קוד משותף בשני הספקים האלה. הספק הראשון והספק השני, כנראה יש להם את אותו סטאפ קוד כדי להגיע למצב שיש user logged in, וכנראה שבשני ספקים האחרים זה הפוך. בעזרת קונטקסטים אפשר לשבור את זה לשני חלקים שונים ולנצל את זה. עכשיו, קודם כל הסטרינגים שלנו נקיים, ודבר שני, יש לנו עכשיו מקום טבעי לבוא ולשים את הסטאפ קוד המשותף ב-before block בתוך הקונטקסט. שוב ניקיון, ודוגמה אחרונה, יצירת אובייקטים בצורה נקייה. אני כבר נגעתי בזה קצת מקודם, שאני לא אוהב לייצר את קומנט עם כל האיכסה שלו בכל מקום. לפעמים זה לא מתחיל בצורה כזו בוטה. בוא נגיד שיש לי שני ספקים, בשניהם אני מייצר את פו. כרגע יכול להיות שאפילו לא מקבל שום ארגומנט, אני מייצר אותו וממשיך עם הטסטים שלי. אחרי כמה שבועות, אני צריך להוסיף לו עוד ארגומנט, וכנראה ש-99% מהמתכנתים יעשו את זה, פשוט אני אעשה איזה גרפ לכל המקומות ששתפו, אני אכניס את הארגומנט הזה, ושלום על ישראל. הבעיה היא שעכשיו נשארנו עם רעש. כל טסט מהיום והלאה, שירצה איכשהו לגעת בפו, גם אם הוא לא רוצה, רק כי הוא חייב, יהיה חייב להכיל את המידע המגעיל הזה על פו, את כל הארגומנטים האלה, יהיה חייב להכיר את כל הקונסטרקטור, שזה לא dry, ושוב, יש לנו רעש. יש לי רעש בטסטים, אני חייב לפרסר את זה במוח ולהבין שזה רעש. כנראה שברוב המקרים לא יקראו לפלג הזה נויז, אלא שיקראו לו בכל מיני שמות יותר מבלבלים שאנחנו כמתכנתים מחליטים לשים. הצורה המאוד מאוד פשוטה לפתור את זה כמובן לבודד את זה באמצעות LET של RSpec או באמצעות כל דבר שאתם רוצים, שימו את היצירה של פו במקום אחד ולבודד את זה. כשהסטפ הבא זה אם פו הוא איזה אובייקט רציני במערכת שלי שמשתמשים בו במלא מקומות, אתם חייבים לעצמכם לא רק לשים את הלט הזה בלמעלה של כל ספק במערכת, ואז זה כאילו דרי בתוך הקובץ אבל לא במערכת, אלא לקחת את זה לאן שצריך, בין אם זה להשתמש בפקטורי גרל כדי לייצר את זה, או להשתמש במנגנון אחר של שיתוף קוד. המטרה בסופו של דבר זה לדאוג שהקוד שלכם יהיה נקי ויהיה דרי. אוקיי? לסיכום מהיר, תדאגו לזה שהטסטים שלכם עוברים ומה קורה כשהם לא עוברים, תדאגו לכתוב קוד ככה שהמתכנתים סביבכם יבינו ולא הקומפיילר, ותהיו dry. אוקיי, בגדול פשוט להיות אסום. תודה. תודה רבה לאביב. שאלות? שאלה אחת טכנית, אתה מקודם הזכרת with anonymous comment, איפה הגדרת מה זה anonymous comment? בגדול אתה פשוט יכול להגדיר את זה איפה שאתה רוצה,
אני לא רציתי ללכלך את השקף, אבל אני אעלה ביחד עם השקפים שלי את הלינק לבלוג פוסט שכתבתי, שמראה בדיוק איך מגדירים את זה. זה שלוש שורות קוד שאתה כותב בצד, בספק הלפר שלך או משהו אחר, שפשוט מכיל את כל ה-custom matcher שלך.